אהלן, שלום לכם, אחר הצהריים טובים, צהריים טובים, אתם תלוי מתי התעוררתם עכשיו בעידן הקורונה, הכל התבלבל, אנחנו כאן באירוע מרגש מאוד. אנחנו לא מדברים על מזג אוויר היום, שלא תתבלבלו, אין פה תחזית. אנחנו מדברים על משהו הרבה יותר מעניין ומרתק, על רחפנים של DJI והשקה של ה-R2. אז הרחפן הזה מושק, ה-R2, כרחפן ביניים, אחרי R1 שיוצא מייצור, אנחנו קוראים ל-R2, יש לנו את המאביק פרו והמאביק פרו 2, שהם ליותר כאלה שמתעניינים בצילום ממש. יש המון פיצ'רים חדשים ברחפן החדש הזה, צילום 48 פיקסלים, צילום סטילס, HDR, והדבר שהכי הלהיב אותי זה הטכנולוגיה שהולכת ומתחדשת, שהרחפן הזה יודע גם לטוס ולא להיכנס באובייקטים, הוא יודע לטוס בין העצים. אם אתם רוכבים על אופניים, הוא פשוט טס אחריכם עם יכולת פנומנלית. פשוט הטכנולוגיה השתפרה לאין ארוך, ואחד הדברים שאותי הרשימו מאוד, טווח הקליטה בין השלט שלכם לבין הרחפן עצמו. ראיתי ניסויים באינטרנט, זה יכול להגיע עד לעשרה קילומטר מרחק. אל תנסו את זה, זה יותר מדי רחוק. לפי החוק, הרחפן צריך להיות בטווח העין, אבל מגיע לטווחים מטורפים. DJI Air 2. הנה זה. This is Mavic Air 2. You may have some questions, like... So what's different? Well, let's start with the larger sensor. There's a lot more pixels, 48 megapixels to be exact, which means you can do this. And then shoot a hyperlapse in 8K. With Smart Photo, every shot is a masterpiece. Yeah, but photos aren't really my thing. Don't worry, we've got you covered. It also does 4K 60p video. You can also slow things down. Wait, oh. And yes, there's HDR video. How's the flight time? It's fantastic. You're looking at up to 34 minutes in the air, a new record for the Mavic series. We've added OcuSync 2.0, so you can fly longer and see clearer. What if I'm not a great pilot? That's where Focus Track comes in, so you can fly like a pro. Or just press a button. Here's the best part, automatic obstacle avoidance. Okay, but what do I do with all these shots? Here's an idea. Use the DJI Fly app to edit and share your moments with just a tap. So, what's different? A whole lot. אז אני אציג לכם את החברים שהצטרפו לפה. פול גלנד, סמנכ"ל שיווק מבנדה מגנטיקה, היבואנית הרשמית של רחפני DJI ולא רק, ואנחנו מתעסקים היום עם זה. רונן אטדגי, מנהל DJI ישראל, חנות בהרצליה. אייל ברגר, שלום, עלית גם סקירה משלך על הרחפן, למדתי ממנה הרבה גם אני. אז בואו נדבר, אנחנו מחכים לשאלות שלכם בנוגע ל-Air 2, דרך אגב, תן לי רגע את השלט רק, הנה זה השלט. דיברתי קודם על השלט, שלט, שלט, שלט. זה השלט החדש. אתם רואים, הטלפון נכנס לפה, בניגוד לקודמים, שתמיד היינו שמים פה, ועד שהכבל היה נכנס, פה גם הכבל בא מפה, וישר מתחבר. אני אומר לכם שזמן ההטסה התקצר בגלל הדבר הזה. תמיד היית מחפש את הכבל למטה וכזה. זמן התפעול התקצר. זמן התפעול, טק, הוא נוח, הוא עווה כזה. הוא באוויר אותו 30 שניות. הוא באוויר אותו 30 שניות. אני חייב לציין שזה גם, הוא מזכיר לנו את הימים של הפנטום 4, את השלטים הגדולים, המסיביים, עם המסך. נכון, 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 נכון. הרבה יותר נוח. אני יש לי הרגשה שזה יותר כבד מהרחפן. לא. הנה הוא פה. אתם רואים, אותם צבעים הוא דומה מאוד, אבל הוא קל, הוא קטן יותר. זה המאביק. אתם רואים, הוא יותר קטן מהפרו. אז, וגם יותר, הרבה יותר קל. R1. וזה R1, תראו איזה שדרוג הם עשו. R1, R2, שדרוג מטורף. זה רחפן שמיועד לילדים, אפשר להגיד מגיל 5, הבת שלי בגיל 5 כבר הטיסה אותו, הוא מגיע בלי שלט, הוא מגיע רחפן לבד, עם סוללה וארבע פופים. אז איך שולטים בו עם השלט? הוא טס עם הסמארטפון, הוא מתחבר לכל אוקיי. סמארטפון היום, ודרך האפליקציה שלהם, שנקראת טלורייז. הוא מצלם ב-720p, ב-5 מגפיקסל תמונות, שזה די ועותר לצילום חובבני, הוא מיועד לטיסות בתוך הבית או בגינה. מעבר לזה, לא הייתי ממליץ לעשות איתו ניסיונות, אבל הוא מצוין לבית ולתפוס את הסלפי המושלם עם המשפחה. אז עכשיו הרחפן הבא אחריו, אנחנו כבר מכירים אותו, ראינו אותו, את הראת אותו, זה המאביק 2, המאביק Air 2, שמות מראים פה די מבלבלים. הוא ממשיך את המאביק Air הראשון,
המאביק אייר הראשון הגיע אלינו ב-2018 או משהו כזה, וגם היה מבוסס על תשדורת וי-פיי, צילום 4K, הוא היה רחפן טוב, הוא קטן, הוא קומפקטי מאוד גם כן, מתקפל לנו באמת בקלות לכל מקום נכנס. הוא נראה קצת שונה. הוא נראה קצת שונה, נכון. עכשיו DJI, מה שהם עשו, הם עשו שינוי, וכל קו המאביק שלהם נראים אותו דבר. אתה יכול לראות את המאביק 2 זום במקרה הזה, או המאביק 2 פרו. שהם אותו דבר, אחד עם מצלמת זום ואחד עם... נכון, אחד עם מצלמה של זום ואחד של חיישן 1 אינץ', שזה המאביק 2 פרו, חיישן גדול יותר, מאפשר צילום בתנאי תאורה יותר קשים, מה שנקרא, המקצוענים יותר, הצלמים... אז רונן, אולי תגיד לי אתה, בנוסף מה שאל אומר, בוא נתאים רחפן לבן אדם. אני רוצה ממך להבין, תעשה סדר. זה מתאים לילדים, זה מתאים לי, זה מתאים לך. בוא אני אתחיל איתך, קודם כל שמגיע אליי מישהו לחנות ושואל אותי, הוא אומר לי, אני רוצה לקנות רחפן. הדבר הראשון שאני שואל אותו זה לאיזה מטרה ומה התקציב. אם אנחנו מדברים על רמת צילום של אנשים שעוסקים בתחום, שמצלמים סרטונים לפרסומות, עושה כל דבר שבעצם קשור לסוג של לעסוק בתחום, אני ממליץ מאוד על המאביק 2 פרו, בגלל המצלמה שלו, הוא מצויד במצלמה עם עדשה של אסלבלד. הוא רחפן שיודע להוציא צילום ברמה מקצועית ביותר. אפשר גם לשלוט במצלמה הזאת הרבה יותר מכל רחפן אחר, בצמצם, בכל הפרמטרים של המנואל, מי שלא צהל המקצועי מעדיף את האוטומטי ו... נכון. צלמים מקצועיים משתמשים בכל מה שאמרת כרגע, פלוס לעשות קרופ לתמונות ודברים כאלה, שפה אתה תוכל לעשות את זה הרבה יותר איכותי מאשר משאר הרחפן. אז אין טעם אפילו למישהו כמוני לרכוש רחפן כל כך משוכלל וכל כך מתקדם. אפשר להוציא תמונות מקצועיות יש שמועות שיהיה בקרוב מאביק פרו 3. שמועות. אני לא מכיר. יש המון שמועות. מחכים. גל פרידמן, זה אותו גל פרידמן? כן. זה גל פרידמן, גל פרידמן? גל פרידמן, גל פרידמן? אז אנחנו הולכים... המדליסט. נכון. אז גל, אלן, תביא את המדליה. כמה אינץ' ההדשה? חצי אינץ'. זה לא הדשה, זה החיישן. חיישן, סליחה, אתה צודק. בוא נדאג שההדשה, אנחנו לא מודדים באינץ'ים, ההדשה זה מה שבעצם יושב לנו כאן מבחוץ. כן. מה שאנחנו מודדים לפי אינץ'ים, את החיישן הפנימית, מה שמקבל את האור מבחוץ. כן. ובמרחפן הזה, במאביק אייר 2, החיישן אינץ' הוא חצי אינץ'. וכמה זה בפרו? 1 אינץ'. 1 אינץ', אז זה ההבדל. אוקיי. אני מקווה שענינו על השאלה שלך, ומי שואל האם הוא מומלץ לחובבנים? כן, כן, בוודאי. זה הגיע מהרבה גולשים. הרבה גולשים, אני חושב שענינו על זה, אבל נגיד עוד פעם. השאלה מה זה חובבנים קודם כל? האם אני חובבן? כן, למרות שאני כבר שנים מהפנטום, אני חושב שאני חובבן. לשאלת הגולש, אנחנו לא יודעים את שמו, כן, הרחפן הזה חד משמעית מתאים לחובבנים. הרבה שאלו את זה, הרבה שאלו את זה. ואז זה פונקציה של תקציב, אם ללכת על המאביק מיני או למאביק... אוקיי, אם אמרת המאביק מיני, אני עושה. המאביק מיני פשוט נכנס בגודל של טלפון פלוס, אתם רואים? נכנס לכיס. נכנס לכיס. האר לא הרבה יותר... הוא גדול ממנו, הוא כבד ממנו, תסתכלו. אבל יש פער במחיר, דני, זה כמעט כפול במחיר, ואז נכנס פונקציה של תקציב גם. אתה רואה? ושאלה האחרונה, האם הרחפן יודע להגיב לתנועת יד כפקודה? אז זהו, שברחפן הקודם היה לו אפשרות ממש לזוז וכל הדברים אחורה, קדימה, והלכת השליטה. גם בספארק, גם במאביק. ספארק אין יותר, נכון? לא. אבל בזה יש לנו את הקוויק שוט, שאם אתה מנופף, ברגע שהפעלת את הקוויק שוט, נכנס על מצב שאתה רוצה, הדרוני... שמתי קוויק שוט, עמדתי פה, הוא עכשיו נמצא רחוק ממני, אני רוצה שהוא יתחיל את הפעולה. אני לא צריך אותי עם השלט, אני רק עושה לו ככה. אתה מנפנף לו יד והוא מתחיל את הפעולה ועושה את הלבד. ואז הוא חוזר למקום. נכון, תמיד שהוא מסיים. אבל זה לא אותם פעולות כמו שהיו במאביק אייר הראשון, שאתה מרים ומוריד אותו, זה יותר לפעולות לצילום. זה לא להפעיל אותו מפה ו... איך אתה אופציה לעשות את הקוויק שוט בלי השלט ביד? אתה יכול לשים את השלט בצד, לעשות את הקוויק שוט בנוף, ורק... הוא רואה את התנועת יד והוא מתחיל את הפעולה בתנועת יד. זה הרעיון וזה גאוני. הוא יכול גם לנחות לך ביד או שזה לא מומלץ? לא, אני לא הייתי ממליץ. לא מומלץ. אז זהו. טוב, היה כיף. תודה לכל החברים שהיו כאן באולפן. תודה לך. תודה לוויינט שאירחו אותנו באולפן המדהים שלהם. החנות של DJI, תוכלו לפגוש את רונן שם, בהרצליה, במסקית 26, מול כל המסעדות הסגורות. עוד מעט הם יפתחו, ככה שמעתי שעוד מעט יפתחו את המסעדות. פול אומר שגם הקפה עליהם, אז תבואו, חנות כיפית, הרגשה של חול, ויאללה, מקווה שהשכלתם מעולם הרחפנים, ותודה שהייתם איתנו. ויאללה, יש בהשקה הבאה.
נתראה בהשקה הבאה. זה קורה בקרוב. יש עוד מוצרים, דרך אגב, חוץ מרחפנים שם. יש שם את כל המצלמות וכל הדברים האלה. רובוטים, טקסטים. אז תודה רבה, שיהיה לכם אחלה ערב. תשארו במזגן.